שלום לכם ילדים חמודים. שלום לך הרב יואל. בוקר טוב ילדים מתוקים. בוקר טוב הרב יואל. מה שלומכם? ברוך השם הכל בתודה רבה. ובכן ילדים חמודים, בפעם הקודמת אנחנו סיפרנו על מכת חושך וגם התחלנו קצת את מכת בכורות. היום נספר על מכת בכורות. כשבני ישראל היו במצרים, פרעה לא הסכים להוציא אותם. אז משה בא לפרעה ואמר לו, פרעה, אם לא תוציא את בני ישראל, תקבל מכת בכורות. פרעה הוציא? לא. ואז הגיע הלילה, ובאמצע הלילה בדיוק כשפרעה כבר היה במיטה שלו ושכב לישון, ופתאום הוא שומע קול, קולות של הרבה אנשים, מה בוכים? מה קרה? מתו כל הבכורות של המצרים וכל משפחה מתה. הבכור? הבכור זה הבן הגדול או הבת הגדולה? מתו כולם? אז פרעה התחיל לפחד. אוי, אוי, אני מפחד. גם אני בכור. עוד מעט? גם אני? לא, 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 לא. אני חייב להוציא את בני ישראל לפני שימותו כולם וגם אני. פרעה יצא מהבית שלו ורץ לחפש את משה. איפה משה גר? איפה? רגע, איפה הוא גר? איפה הבית שלו? שם! הוא ראה ילדים ושאל אותם, ילדים, איפה משה גר? שמה! שמה? רץ לשמה. איפה הבית של משה? אני לא רואה. שמה! שמה? ילדים, איפה משה גר? וכך... שמה! אוי, אבל הוא לא פה. וכך הילדים אמרו לפרעה, שמה! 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 עד שפרעה מצא את הבית של משה. יש לנו שיר כזה, קצת מצחיק, שמספר את הסיפור הזה. אתם רוצים לשמוע אותו, ילדים? כן. אז בואו נשמע אותו. המילים הם פרעה בפיג'מה באמצע הלילה. כי הוא קם מהמיטה. מוכנים? פרעה בפיג'מה באמצע הלילה. פרעה בפיג'מה באמצע הלילה. פרעה בפיג'מה באמצע הלילה. רץ, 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 רץ. באמצע הלילה, פרעה בפיג'מה באמצע הלילה, פרעה בפיג'מה באמצע הלילה, רץ, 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 רץ. כן, אז ככה הסתובב פרעה וחיפש את משה. הוא בא למשה ואמר, משה, תצאו ממצרים מיד עכשיו, אל תחכו אפילו רגע אחד. אבל משה רבנו לא הסכים. מה? כן, הוא לא הסכים. מה פתאום? אנחנו לא יוצאים ממצרים. מה, אנחנו גנבים שאנחנו בורחים באמצע הלילה? לא מסכים. אנחנו נחכה עד שיהיה בוקר, ורק אז נצא ממצרים. ובאמת, באותו זמן קצר שנשאר עד הבוקר, בני ישראל התכוננו והכינו דברים לדרך. הבאתי לפה איזו הפתעה קטנה שקשורה. רוצים לראות מה יש פה? אני אתן לכם רמז. בליל הסדר יש משפחות שעושות עם זה ככה. כאילו זה סלים של שלוקחים לדרך. מצא! נפתח את זה ונראה. בזמן שנשאר כל הלילה עד הבוקר, בני ישראל הכינו צעידה לדרך והכין, לא היה זמן לחכות שהבצק יתפח, ולכן הם הכינו מצות. זאת מצה שהכנתי לפני כמה ימים. מצה מיוחדת שהיא אפילו רכה, אפשר לקפל אותה. היא קשרה לפסח. בליל הסדר אנחנו נאכל את המצה.
עכשיו אני אשמור אותם בעסקית שלי. בני ישראל לקחו את המצות, עטפו אותם בכל מיני בדים ובגדים, והופ, היו מוכנים לצאת לדרך. עם המקלות ביד, כשהגיע הבוקר, בני ישראל יצאו ממצרה? אין. מה, אנחנו עם של עבדים? לא. לא, לא, לא. אנחנו נשאר לעולמים? במצרים? לא. לא, לא, לא. הנה, בני ישראל יוצאים ממצרים. וכולם שמחים, ותודה להשם אום. מים. אז גם אנחנו, בחג הפסח, שקרב ובא, זה בדיוק היום שיצאנו ממצרים. אנחנו נשמח כל משפחה בבית שלה. כל משפחה תעשה את ליל הסדר. ותשיר ותגיד תודה עליה שם על כל, על יציאת מצרה. תודה רבה ילדים חמודים. תודה רבה. להתראות ילדים מתוקים. להתראות. שלום. שלום ילדים חמודים, ברוכים הבאים למאפיית המצות שלנו, בואו תראו. זה, קוראים לו הרב יואל, חבר של אבא, הוא לש את הבצק. הבצק הזה צריך ללוש אותו, הוא צריך להיות מוכן פחות מכמה זמן? נכון, 18 דקות. עכשיו, תראו, יש לנו פה מים, זה מים שלנו, נמצאים פה בתוך זה. יש מים שלנו. המים האלה, עבר עליהם לילה, שברו אותם ממעיין לירושלים. פה זה השולחן שעליו עושים את הבצק. אתם רואים? יש פה מערוכים. עם המזלג הזה עושים חורים. בסדר? נכון מעניין? עכשיו בואו תראו את התנורים. פה נמצא האופה, קוראים לו הרב עומר. והוא אופה פה. תראו את התנור הזה. הוא חם מאוד מאוד התנור. והנה תראו כבר מצות שיצאו לנו החוצה מוכנות. תראו איזה מצות יפות. רואים? שאבא הכין פה עם חברים. אז זה ככה, השנה הבאה אולי תוכלו לבוא איתנו ביחד. שיהיה פסח כשר ושמח, להתראות.